אתם יודעים שרבי נחמן הוא מומחה להתחלות חדשות. רבי נחמן יש לו משפט בליקוטי מוהר"ן, כל ההתחלות קשות. למה כל ההתחלות קשות? כי יוצאים ממשהו אחד למשהו אחר. עכשיו, בגלל שההתחלות קשות, הרבה פעמים אנחנו מוקדים בבסה של ההתחלה. כמה קשה, ואין לי כוח, וכמה זה דפוק, וכמה... ורבי נחמן לימד את עצמו להיות מומחה. מה הכוונה לימד את עצמו להיות מומחה? הוא אמר, אני עושה 10 התחלות ביום, מתחיל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. וכל פעם שאני קצת יורד, אני מתחיל מחדש. כל פעם שצריך עוד כוח, אומר יאללה, אני מתחיל מחדש. מתחיל מחדש את הדבר שאני עושה בעבודת השם. אבל כדי שההתחלה לא תגרום לנו לפספס, הקושי של ההתחלה יגרום לנו לפספס, אומר רבי נחמן, תדע לך שבהתחלה השם נותן כוח מיוחד להתחלה. כוח של ידע, כוח שאתה יכול להתחדש עם הדבר. אז במקום להיות עסוק בקושי, תגיד אני מתחיל מחדש, אני מתחיל מחדש. תחייך, תנשום את ההתחלה החדשה הזאת. תגיד השם יתברך, אני מתחיל עכשיו מחדש, תעזור לי. תן לי את הכוח הזה, תן לי לנשום את העוצמה הזאת שיש בלידה, בהתחלה. כמו תינוק שנולד, ועם כל הקושי שבלידה, האם הוא ראה את הילד ומחבקת אותו ומנשקת אותו ומאוהבת בו. ככה אנחנו, בקושי של ההתחלה, אנחנו אומרים, נולד פה משהו חדש. השם יתברך, איך זה מרגש, יש לי הזדמנות לעשות משהו שלא עשיתי עד עכשיו בחיים. לפעמים זה דברים ועשים, וגם שם השם יתגלה. זה כל ההתחלות קשות. אז יאללה, בואו נתחיל מחדש. בואו נוסיף את הרעננות הזאת. וזה רבי נחמן אומר לא להיות זקנים. אל תהיו זקנים. זקן יכול להיות דבר נפלא, דבר מכובד, דבר... רבי נחמן מתכוון אבל באנרגיה הנפשית. אני זקן ואין לי כוח ולא בא לי ולא... אל תשדר את זה. תשדר לעצמך ולעולם ולחברים ולכולם. יאללה, איזה כיף, בוא נתחיל, בוא נחיה, בוא נוסיף. בוודאי השם יתברך רוצה להוסיף לי משהו טוב חדש בהתחלה הזו. שיהיה אחלה יום, בהצלחה.